החל להכות את חבריו, ואכל ושתה עם הסובעים. בו יבוא אדון העבד ההוא ביום אשר לא יצפה, ובשעה אשר לא ידע, וישסף אותו וישים את חלקו עם החניפים, שם תהיה היללה וחרוק השיניים. אנחנו חיים בזמנים לא ברורים. אני בטוח שרובנו, אם לא כולנו, היו רוצים שהכל יחזור לאותו מקום שהיה. אנחנו בזמנים לא ברורים, בזמנים לא בטוחים, וגם לא מוגדרים בזמן. אין לזה סוף או התחלה. אנחנו גם לא יודעים מה יהיה אחרי הקורונה. העולם עצמו לא יציב. ואנחנו רוצים להביט, אם כן, על מה מהווה את החיים שמוכנים ויכולים להתמודד בכל מצב. אפילו להיות מסוגלים ללכת בבטחה ובאמונה דרך הדברים שישוע עצמו כאן מתאר כאחרית הימים. שם המסר הוא הלב המוכן. ואני רוצה לשאול את עצמי, מהו לב מוכן? מהו אדם מוכן? מה זה להיות מוכן? והתשובה היא קצת מפתיעה, אבל אני חושב שהיא נחוצה לנו, לא רק לימים שבהם אנחנו נמצאים, אלא בכלל, בכלל. ובכן, הפרק הזה, כפי שאתם יודעים, הרקע למתי 24, מתי כף ד', הוא שזה ממש לפני צליבת ישוע. הוא עומד לעזוב אותם, הוא עומד להיצלב, למות, להיות קבור 3 ימים, לקום מן המתים, להיות עם התלמידים 40 יום, ואחר כך לעלות לשמיים. אלה לא אירועים קלים, אפשר להגיד. והתלמידים, כאשר ישוע מתחיל ללמד אותם על זה שהוא עומד לעזוב אותם, התלמידים גם מפוחדים וגם מבולבלים. ביוחנן 14, יוחנן י' ד' 1 כתוב, הוא אומר להם, אל ייבהל לבבכם, האמינו באלוהים, האמינו גם בי. והיה להם קשה לתאר, אני מאמין שגם לנו היה מאוד קשה לתאר חיים אחרי ישוע. מה זה חיים אחרי ישוע? כביכול בלעדיו הם עדיין לא חוו ולא ידעו את שפיכת רוח הקודש. הם לא ידעו כיצד יוכל אלוהים להיות איתם אחרי שישוע היה איתם פיזית. דיברנו על זה כבר, והם באמת היו גם מבועלים, גם מבולבלים. כאשר ישוע אמר להם שהוא הולך, שאל אותו שמעון קיפה ביוחנן י' ג' 36, יוחנן 13-36, אדוני, לאן אתה הולך? איזו שאלה טובה. אדוני, לאן אתה הולך? וישוע משיב לו, אבל לא בצורה ישרה, כאילו שהכל אפשר להבין. ישוע אומר לו, אל אשר אני הולך, אינך יכול ללכת אחריי עכשיו, אבל אחרי כן תלך. מובן? בכלל לא. אחר כך כשישוע אמר להם, הוא ממשיך ביוחנן ומסביר להם שהם ידעו את הדרך וכו', ותומה אומר לו בפרק י' ד' 5, 14-5, אדוני, איננו יודעים לאן אתה הולך. איך נדע את הדרך? זו שאלה לגיטימית.
נראית לנו אולי משעשעת, אבל בכלל לא. תזכרו שוב פעם שהוא היה איתם 3.5 שנים בבשר, הוא היה איתם בגוף. וישוע גם כן עונה לו בצורה שהיא לא קלה להבין. אני הדרך והאמת והחיים, אין איש בא אל האב אלא דרכי. וזה כמובן נכון להיום. איך נגיע לאב? ישוע אמר, אני הדרך. ואני רוצה להדגיש משהו. ישוע הוא גם הדלת וגם הדרך. אי אפשר לבוא באמונה לישוע ולא ללכת בדרך איתו. זה בלתי אפשרי. עלינו להיכנס וגם ללכת איתו. זה חשוב לדעת. בכל אופן, בכל העניין הזה כאן, ואנחנו רואים בסוף פרק כף ג', כאשר הוא גואר בפרושים, הוא אומר להם במתי כף ג', מתי 23, פסוק 38, הנה ביתכם יעזב לכם שמם. כי אני אומר לכם, ראו לא תראוני מעתה עד אשר תאמרו ברוך הבא בשם אדוני. עכשיו, בואו נחשוב קצת לרגע. המקדש עמד שם מאז זמנו של זרובבל, ב-500 ומשהו, כמעט 600 שנה. הורדוס בנה, התחיל לבנות לפחות, לא, זה לא נגמר, כל הבניינים לא נגמרו עד ממש כמה שנים לפני שנת ה-70, כאשר הרומאים הגיעו והרסו את הכל. אבל לראות בניין כזה, ענק, גדול, מפואר, שבו יש קורבנות ואלוהים, קשה להאמין שהדבר הזה ייעלם. ויכול להיות שבגלל שהם שמעו אותו, אומר לפרושים את הדבר הזה, הנה ביתכם ינטש לכם, אולי בגלל זה התחילו התלמידים להראות לו את הבניינים. על מה אתה מדבר? קשה לנו להאמין, למשל, יש דברים שאנחנו לא יכולים לדמיין לעצמנו עד שהם קורים. למשל, שבניין התאומים ייפלו, נכון? או תמיד אנחנו חכמים להסתכל אחורה. אבל קשה לנו לתאר שמצב ישתנה. או קשה לנו לתאר מצב, בוא נגיד, לא שאני מאחל את זה, שאמריקה פתאום תידרדר ותיפול למשהו שפתאום היא לא אותה ארץ כמו שהיא הייתה. והם התחילו להראות לו אולי את הבניינים מתוך גם הפחד ומתוך משהו שאפשר לסמוך עליו, משהו מוצק, קיים, מוכר, ישוע, תראה. והוא אומר להם, אבל לא תישאר פה אבן, על אבן. אני חושב שאנחנו בעצמנו נוטים גם כן להישען על מה שמוכר לנו וקיים, בייחוד בזמן שהוא לא בטוח. אנחנו לא רוצים שהעולם שלנו ישתנה. אבל הביטחון שלנו לא יכול להיות אף פעם במה שקיים, ולא בדרך חיים, אף פעם. לפעמים אנחנו עושים את הטעות ומשקרים לעצמנו, ולא מבינים כמה אנחנו נשענים על מה שקיים, הכל בסדר. העבודה, המקום, הבית, הארץ, יש, הכל בסדר. וזה אתגר בשבילנו, ואולי אנחנו יכולים להבין את זה קצת, בגלל שאנחנו חיים במצב לא ברור, ולא יודעים מה יקרה. אין שום ביטחון שהארץ תחזור למה שהיא הייתה תוך כמה חודשים. אני חושב שבכלל לא ראינו את ההשפעה הכלכלית וכל זה שהיא, אבל אני לא נביא, ואז אני רק אומר ש כאשר התלמידים נאחזו במשהו מוצק, ישוע אמר להם, לא, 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 זה לא יישאר.
זה לא הביטחון שלכם, וזאת לא הדרך להיות מוכנים. אז גם עלינו להיזהר ולבדוק את עצמנו על מה אנחנו נשענים, על אלוהים ועל דרכו, או על מה שאנחנו בוטחים בו חוץ מאלוהים עצמו. ולפעמים אנחנו לא יכולים לדעת עד שבמבחן ולכן הפרק הזה הוא מאוד מעניין, מפני שגם הם מבוהלים, וגם ישוע, הם מביטים אליו לחיזוק, לנחמה, לעידוד, והחיזוק והעידוד של ישוע קצת שונה ממה שאנחנו היינו רוצים, מכיוון שהוא מדבר איתם על אחרית הימים וגם על מה שיקרה להם. אולי הם היו רוצים לשמוע, אל תדאגו, ראיתם אותי הולך על מים, אני יכול לשלוט בכל. אל תדאגו, יהיה בסדר, אני אשמור שלא יקרה לכם כלום, אתם יכולים להיות שקטים. במקום זה ישוע מלמד אותם את מה שהם עומדים לעבור, אבל יש בזה נחמה, ואנחנו תכף נסתכל למה היא נחמה בשבילנו, וגם חיזוק. וחשוב להגיד שישוע אף פעם לא אומר מילים ריקות. אף פעם לא. לפעמים אנחנו אומרים למישהו יהיה בסדר, ואין שום כיסוי למה שאנחנו אומרים. כלום. אבל כאשר ישוע מדבר, יש כיסוי. וזה חשוב, הוא לא אומר מילים ריקות. והוא הסביר להם בדיוק מה יקרה בימים שהם חיו בהם, גם כאן במתי 24, גם במרקוס י' ג', מרקוס 13, לוקס 21, הוא אמר להם, בית המקדש יחרב, אתם תמסרו לעינויים וירדפו אתכם, אתם תצטרכו לברוח ולעזוב הכל, עד עכשיו זה מעודד, והרשע יגדל, יבואו משיחי שקר ונביאי שקר, והרשע כל כך יגדל עד שהאהבת רבים של הילדים של אלוהים תתקרר. זה יהיה זמן של בלבול. אחר כך הוא גם משם הולך לאחרית הימים. הם חשבו שהעולם ייגמר כשבית המקדש ייחרב, אבל זה לא כך, וישוע אומר להם לא, לא, לא. ואז הוא מדבר איתם, זה קצת מבלבל אותנו, אבל הוא מדבר איתם גם על אחרית הימים. דברים דומים, משיחי שקר, נביאי שקר, ואז כמובן על הדבר שהכי נפלא, שזה ביאתו של ישוע המשיח. אתם מאמינים שהוא יבוא? אתם מאמינים שהוא יכול לבוא? אתם מאמינים שהוא רוצה לבוא? אתם מאמינים שהוא לא ישן? אנחנו צריכים את התקווה הזאת של ביאתו של המשיח יום יום. בכל אופן, הוא מכין אותם לסוג חיים שהם יחיו, והקטע שקראנו מלמד אותם מה זה להיות מוכן בכל מצב. ואני רוצה רק קצת לחדד על ארבע דברים שישוע נוגע בהם, שהוא הלימוד שלו כאן, שמאוד מעודד, אבל גם מאתגר. אחד, אנחנו נראה שהוא מכריז את הריבונות שלו. ריבונות באנגלית זה sovereignty. ריבונות. הוא מדבר גם על הפתאומיות של ביאת המשיח. הוא מדבר על כך שזה יקרה בוודאות, ואז הוא מדבר איתנו על מה זה להיות מוכן, מוכנות. ריבונות, פתאומיות, ודאות ומוכנות. זה רק את אלה אני אדבר, אני לא רוצה לנסות לנתח אפילו את המהות של הדברים שישוע אומר על מה יקרה באחרית הימים. כי המטרה שלי כאן היא הקטע שכבר קראתי על מה זה להיות מוכן בכל מצב. ובכן, א', אנחנו נראה ריבונות,
ישוע אומר להם מה יקרה, וכאשר ישוע מסביר להם מה יקרה, הוא לא מדבר רק כנביא, שהוא יודע את העתיד. לא, לא. הוא לא רק מתנבא, כי הוא יודע את העתיד, אלוהים קובע את העתיד. אתם מבינים את ההבדל? הוא אומר מה הוא יעשה, מה יקרה, כי הוא שולט וריבון. וזה מאוד מעודד אותנו. אלוהים קובע את העתיד. בואו נגיד את זה ככה. אני מאמין בכל ליבי, אף על פי שאני מרגיש חוסר ביטחון כמו כולם, וחוסר ודאות, שאלוהים שולט בקורונה ובמצב העולמי הכלכלי, ובכל דבר. אני לא מאמין שהשטן שולט. כי אם אתה חושב, או את חושבת, או אני, שהדברים יצאו מהידיים של אלוהים, יש לנו בעיה. אז הוא לא אלוהים. אנחנו נוטים לחשוב שאלוהים שולט רק שהכל בסדר. אבל זה לא כך. ביתכם יעזב לכם, איך הוא אומר את זה? ביתכם יעזב לכם שומם, יבואו משיחי שקר. הוא לא רק יודע, הוא מאפשר את זה. קשה לנו להבין איך אלוהים מוכן או אפילו פותח דברים שיהיו מלחמות, יהיו מגפות. זה סיפור אחר לדבר עליו, לא במסר הזה. אני מתנחם מהעובדה שלא השטן שולט, לא האויב משתולל, אלא אלוהים קובע הכל. אתם זוכרים מה שקרה עם איוב? מי הסב את תשומת לב השטן לאיוב? אלוהים. ואחר כך אלוהים נתן לו רשות פעמיים לעשות את מה שהוא עשה. אלוהים נתן רשות לשטן לנסות את ישוע. גם אם אדם וחווה זה היה ככה. שוב פעם, אנחנו לא יכולים, זה חשוב אבל שנבין. ואני רק רוצה להזכיר בכמה מקומות על הריבונות, the sovereignty, הריבונות של אלוהים. קודם כל, אלוהים ריבון על כל הבריאה והיקום. התגלות 4:11. לך יאה אדוננו ואלוהינו לקבל את הכבוד והעיקר והגבורה, כי אתה בראת הכל וברצונך היו ונבראו. הכל ברצון אלוהים. הוא גם ריבון על כל העמים. דברי הימים ב', פרק 20, פסוק 6. ויומר אדוני אלוהי אבותינו, הלא אתה הוא האלוהים בשמיים, ואתה מושל בכל ממלכות הגויים, ובידך כוח וגבורה, ואין עמך להתייצב. אין מי שיה... אתם חושבים שהאייתולה חומייני, או לא יודע מה הוא, יכול להתנגד לאלוהים? נבוכדנצר למד משהו, יכול להיות שגם יום אחד כל השליטים האלה והדיקטטורים גם ילמדו, זה משהו אחר. אבל זה יהושפט, לפני אתם זוכרים, באו האמונים והמואבים נגדו, והוא בא לבית המקדש, וזה מה שהוא אמר, אתה מושל בכל הגויים, ובידך כוח וגבורה ואין עמך להתייצב. בדניאל 5, 32, דניאל ה', וכל דרי הארץ כעין חשובים, וכרצונו עושה בחיל השמיים ודרי הארץ, ואין אשר ימחה בידו ויאמר לו מה עשית. אני מתנחם כשאני קם בבוקר ורואה את כל הבלגן והכאוס הזה, אני אומר, אלוהים, אתה ריבון עולם.
אלוהים, לא רק בדברים הגדולים, אלוהים ריבון בדברים הכי קטנים בחיינו. הוא הרי אמר, ואני לא אקרא את זה, שציפור אחת לא נופלת במתה מבלי רשות של אלוהים, בלי אלוהים. הוא יודע את מספר שערותינו. זה נועד להגיד לנו, אני שולט, אני ריבון. הוא לא רק זה, אלא הוא גם ריבון בסבל שלנו. כשאנחנו עוברים דבר קשה, אלוהים לא מסר אותנו לשטן, או לתנאים מסוימים. בפטרוס א', פרק ג', פרק 3, פסוק 17, ותזכרו, שם הם עברו רדיפות. כתוב, מוטב שתסבלו אם זהו רצון האלוהים. אנחנו מיד אומרים, חס וחלילה. מוטב שתסבלו אם זהו רצון האלוהים, בעשותכם את הטוב, מאשר תסבלו בעשותכם את הרע. אלוהים ריבון על כל האלילים וכל כוחות הרשע. תהילים צדיק הית, תהילים 95-3, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. האלוהים כאן, השני, זה אלילים. לא רק זאת, אלא הוא גם ריבון על השטן עצמו, שהובס בצלב. ישוע ניצח בצלב. הוא לא צריך למות עוד פעם. קולוסים ב', קולוסים 2, פסוק 14 ו-15, ביטל את שטר החוב אשר היה נגדנו עד תומו, והסירו, בתקעו אותו בצלב, ובהפשיטו את עוצמת הרשויות והשררות, הציגן לרעבה בתהלוכת ניצחנו, ניצחון שהשיג בו. יש שני דברים שכאן נאמרים בקולוסים, שהם סופר חשובים לנו. אחד, הוא ביטל את החוב שלנו נגד אלוהים. השטר חוב שהיה נגדנו, רבותיי, אין שום חוב עלי אדמות ששווה לחוב שהיינו חייבים לאלוהים. חוב בעולם, כאשר אתה מת, אין, נגמר. חוב לאלוהים לא נגמר. הוא תקע בצלב את שטר החוב הזה. שולם. והדבר השני, באותו צלב כתוב שהוא הפשיט את עוצמת, את הכוח של האויב, את הרשויות והשררות, והציג אותן בתהלוכת ראווה. ואתם יודעים את זה שברומא, במיוחד הדברים האלה כתובים בתקופה הזאת, שהמנצח, הגנרל המנצח, נכנס לעיר יחד עם תהלוכת הניצחון, עם כל הנפשות שהוא שווה, וכל העושר שהוא הביא, ועבדים, וכל זה בשרשראות הוא הביא אותם, שיראו כולם שהוא ניצח. ובצלב ישוע לקח, שם על, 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 על האויב את כל השרשראות, וגרר אותו לפני אלוהים, ולפני העולם, ולפני זה הוא הפשיט את עוצמת השררות. הם איבדו את הכוח. אף על פי שזה לא נראה ככה בעולם, אבל כלפינו יש אלוהים אחד שהוא ריבון. וגם בעולם עצמו. הוא גם ריבון בבחירתו להושיענו. באפסים א' 11, בו נועדה לנו נחלה, כנבחרנו מראש לפי תוכניתו של הפועל בכל בהתאם למחשבות רצונו. אתם יודעים למה נושעתם? כי זה מה שאלוהים רצה. תודה לאל שזה לא היה, אתם יודעים למה זה משמח? זה לא היה רעיון שלי. אני נלחמתי בזה, אבל אלוהים אמר, לא, אני מושיע אותך. נבחרנו מראש,
ישראל נבחרה מראש. מישהו יכול להגיד לאלוהים לא לבחור בישראל? הוא ריבון בבחירת וישועת ישראל, ירמיהו 18:6. הכיוצר הזה לא אוכל לעשות לכם בית ישראל, נאום אדוני, הנה כחומר ביד היוצר, כן אתם בידי בית ישראל. והוא מדבר שם על חימר שאפשר לעשות כלי מכל זה. ואחד הדברים שהכי מעודדים אותי כאן כשקראתי את זה, אני בעצם עלה בליבי העניין הזה, אלוהים יכול לבוא ולהושיע את ישראל הערב. הוא יכול, הוא יעשה את זה יום אחד. רוח הקודש תבוא, רוח חן ותחנונים תבוא על ארץ ישראל, והוא יושיע את עמנו. הבעיה שלנו הרבה פעמים כשאנחנו מתפללים בשביל משהו, אנחנו מסתכלים על הדבר שאנחנו מתפללים עליו, במקום להסתכל על אלוהים. ובכן, ולסיכום של החלק הזה, איוב 42:2, ידעתי כי כל תוכל ולא ייווצר ממך מזימה. לירמיהו אלוהים אמר, היפלא מאדוני כל דבר. ובכן, כאשר ישוע מדבר על אחרית הימים ועל הימים שלנו, עלינו לדעת שהוא ריבון, הוא מלך והוא שולט. דבר שני, שכל הדברים שיבואו עלינו, גם הסוף וגם ההתחלה, כי בשבילנו סוף העולם זה התחלת המלכות, אז אני מחכה ליום של ההתחלה, והפתאומיות שישוע יבוא, והוא דיבר על ימי נוח, במתי כ"ד 37, וכי ימי נוח כן יהיה גם בואו של בן האדם. כי כאשר בימי המבול היו אוכלים ושותים, נושאים נשים ונותנים אותם לאנשים, עד היום אשר בא נוח אל התיבה, ולא ידעו עד בו המבול וישחט את כולם, חוץ מהשמונה שהוא הושיע, כן גם יהיה בואו של בן האדם. אלוהים ריבון, וכל מה שהוא יעשה יהיה פתאום. אתם זוכרים איזה הפתעה הייתה לנו, היה לנו הווירוס הזה? יום אחד הלכת כרגיל, יום שני סגר. ואני חושב שאם וירוס יכול לבוא פתאום, אלוהים הרבה יותר. פתאום, פתאום, וזה חשוב. ולא רק פתאום, למה זה חשוב לנו לדעת שפתאום, כי בפסוק 44, הוא אומר להם, לכן היו מוכנים, כי בשעה שלא תעלה על דעתכם, יבוא בן האדם. כאן אנחנו כבר מתחילים להגיע למקום של המוכנות, אבל הוא יבוא פתאום. ולמה זה לנו פתאום? כי אנחנו בשעה שלא תעלה על דעתכם. מה זה לא תעלה על דעתכם? בזמן שאתם בדעה שלא מתאים שהוא יבוא. אחים וחיות, הדעות שלנו ממש לא משפיעות על אלוהים. הן משפיעות עלינו ולא תמיד לטובה. כולנו מלאי דעות על זה ועל זה ועל זה ועל זה. ואם הדעה שלי שמה אותי במקום שאני אומר לא יכול להיות, לא מתאים, כל מיני דברים צריכים לקרות לפני ואחרי, יש בעיה. כי בשעה שלא תעלה דעתכם, שתחשבו שלא טוב, לא נכון, לא יכול להיות, הוא יבוא. עכשיו, אני מאמין שהשימוש פה בנוח חשוב, מכיוון שנוח ידע, הוא לא ידע את היום, אבל הוא ידע שאלוהים עומד לעשות משהו, והוא התכונן. אז זה כבר מכין אותנו ללימוד של ישוע להתכונן. דבר השלישי, זה הוודאות. אין פה יקרה לא יקרה. אין מילה בכתובים יקרה לא יקרה. אין שום מקום שבו אלוהים אומר, אני אשתדל אבל אני לא מבטיח. אין שום מקום שבו אלוהים אומר אולי לגביו.
מה שחותם את הקטע הזה על הוודאות בפסוק 35, הוא אומר, השמיים והארץ יעברו ודבריי לא יעברו. כל אלה בי נוטעים קודם כל ביטחון באלוהים. הוא ריבון, המילה שלו היא ודאית, הוא רוצה להכין אותי, הוא יודע מה מראש, הוא אמר להם את הכל. העולם לא יודע מה שאנחנו יודעים. אתם יודעים שהעולם לא יודע את זה? יש להם את הספר, הם לא יודעים. אז זה לא שהפתאומיות של אלוהים נועדה להפתיע אותנו ולהבהיל אותנו, להפך. בגלל שזה פתאומי, ובגלל שאנחנו לא יודעים מתי, ובגלל שאנחנו עלולים לחשוב שלא הזמן המתאים, עלינו להיזהר ולהיות מוכנים. מכיוון, אני אגיד את זה בצורה קצת אפילו יותר חדה, כי אני שמתי לב שבתקופה הזאת של הקורונה, קודם כל יש המון המון מחשבות בקרב המאמינים על סוף הימים, מן הסתם. נכון? מצד שני, ראיתי כל מיני דברים, נבואות, כל מיני דברים רצים ברשת. אני לא מתנגד לזה, לזה או לזה, אני לא קורא אותם, האמת, יותר מדי. אבל העניין הוא כזה, שאפילו היינו יודעים את כל הפרטים, ולא היינו מוכנים רוחנית, זה לא היה עוזר לנו. כי המוכנות שלנו זה לא אינפורמציה, זה טרנפורמציה של החיים שלנו. וזה חשוב. עכשיו אני רוצה להגיע לקטע האחרון, מהי המוכנות הזאת? בפסוק 44 הוא אומר, לכן היו מוכנים גם אתם, כי בשעה שלא תעלה דעתכם יבוא בן האדם. המילה להיות מוכן, אני אוהב את המילה הצבאית יותר, כוננות. איך אומרים את זה באנגלית? אני לא זוכר. איך? להיות on call. אתם יודעים, נגיד, בצבא. הצבא לא הולך, לא כל הצבא הולך לישון בלילה. יש טייסים שיושבים, כשצריך הם יושבים בקוקפיט. והשאר ישנים אולי במקום עם אורות אדומים כאלה שהם יוכלו להתעורר ככה. הצבא לא ישן, הוא בכוננות. הוא מוכן, הוא ער. הוא בכושר, הוא יודע, הוא מביט ומוכן. אז המוכנות שלנו זה כוננות. מחבי אש. למחבי אש יש אנשים בתחנה, הם לא בבית, וישנים, ואחר כך יש עשה, וצריך לקחת מונית, ולהגיע לתחנת. לא, יש אנשים שישנים בתחנת המחבי אש, האוטו מוכן עם כל הציוד, המגפיים והכל, רק לקום, להיכנס ולנסוע. זה כוננות. יש רופאים, נגיד, שהם בכוננות, כלומר, הם בבית החולים מוכנים לכל אירוע שלא יקרה, אולי הם ישנים, אבל אפשר להעיר אותם, הוא בבית חולים, הוא יהיה בחדר ניתוח תוך 5 דקות. זה כוננות. מוכן. ער. אוקיי, state of readiness. ובכן, ואז בפסוק 45, כשאנחנו מתחילים להביט על מה זה מוכן, אנחנו חייבים להיות מופתעים, כי המוכנות שלנו היא, שוב פעם, לא אינפורמציה, ולא אפילו שיהיה לנו מספיק נייר טואלט, ושאת הכל, כל האוטו מוכן לברוח להרים, הוא משהו בעולם אחר. ותקשיבו רגע, מי הוא איפה העבד הנאמן, שהפקידו האדון על בני ביתו לתת להם את אוכלם ביתו. אשרי העבד שיבוא אדוניו וימצא אותו עושה כן. אמן, אני אומר לכם, הוא יפקיד אותו על כל אשר יש לו. אבל אם העבד הרע יאמר בליבו אדוני מתמהמה,
ויתחיל להקות את חבריו העבדים, ויוכל וישתה עם השיקורים, בו יבוא אדוניו של העבד ההוא ביום שאינו מצפה לו, בשעה שאיננו יודע, ישסף אותו וישים חלקו בין הצבועים, שם יהיו הילולה וחרוק השיניים. אני לא יודע אם אתם מופתעים, אתם מופתעים? אתם לא מופתעים מהקטע הזה? מה זה להיות מוכן? זה כל כך... חלק מחברי הקהילה הצעירים עושים בה... הדבר שמפתיע כאן הוא, אבל אם נסתכל עליו הוא לא כל כך מפתיע ומאתגר, שלחיות בכוננות, להיות מוכן להתגלות המשיח, זה לחיות באהבת ישוע המשיח. אתם שמים לב על מה הוא מדבר איתם? אם הוא יפקיע, אנחנו תכף נסתכל במקום אחר שקצת מסביר את אותו דבר. מדובר פה על עבד, כל אחד מאיתנו, שהופקד לתת לאחרים את מה שהם זקוקים לו. ואם הוא יעשה ככה, אם ישוע ימצא שהוא עשה ככה, הוא ייתן לו יותר. במקום אחר כתוב שלכל אחד אחד הוא נתן מנה אחד, חמישה או עשרה מנים, שניים וחמישה, נכון? מנים. מה הכסף של, של, של מלכות השמיים? חסד, אהבה. אני אסביר את זה קצת, כי יכול להיות שיראה להם, מה? זה לא נראה לי. אני רוצה להיות חזק באמונה. מה זה להיות חזק באמונה אם אתה לא יכול לחיות את אהבת ישוע המשיח לאחרים? והעונש לזה שלא יחיה ככה, אני לא ישסף אותו, ישים את חלקו עם הצבועים. ובכן, הסוד של להיות מוכן לחיות בכוננות מפתיע לגלות שישוע מצביע כאן על אהבה, להיות נאמן לשרת אחרים באהבה. התמונה כאן היא לתת אוכל ביתו. תמונה שאימא שבנאמנות ואהבה יום יום מאכילה את המשפחה יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. הרבה פעמים בלי שיגידו לה תודה, הרבה פעמים שמעקמים את האף, אני אומר, אני לא רוצה חביתה, אני רוצה שניצל. התמונה אפילו היא יותר עמוקה מזה, כפי שקיבלנו מהאדון את חסדו ואהבתו עלינו לתת אותה כל הזמן. כפי שישוע נתן את עצמו, את בשרו ודמו כאוכל ומשקה, עלינו לתת את עצמנו לאחרים. אני אקרא מפטרוס כדי לחדד את זה קצת, מראשונה לפטרוס ד' 7, ואנחנו נראה את זה שם. ראשונה לפטרוס ד' 7. והנה הוא מדבר על קץ הימים, תקשיבו. הנה קץ הכל קרב. על כן, היו מפוכחים והיו ערים להתפלל, ובראש וראשונה, אהבו איש את רעהו אהבה עזה, כי על רוב פשעים תכסה אהבה. הוא כאן, הוא מצטט ממשלי י' 12. שנאה תעורר מדנים, כי על רוב פשעים תכסה אהבה. היו מארחים זה את זה בלי להתלונן, איש איש כפי המתנה אשר קיבל, ישרת בה בקרבכם, כסוכנים טובים על חסדו רב הפנים של אלוהים. עכשיו שימו לב רגע, קץ הכל קרב, זה דבר רציני. הכל עומד להיגמר. בשנייה לפטרוס, אתם תראו, הוא מדבר, הוא גם בספר אל העברים, הכל אלוהים עומד להרעיד ולשקשק את הכל. מה אני עושה אם כן? אהבו איש את רעהו אהבה עזה, בראש וראשונה הוא אומר להם. הוא אומר להם, היו מפוכחים, שזה להיות ערים,
מפוכח זה הערב משיקור, מפוכח זה מישהו שחושב בצורה נורמלית, שהוא ער למה שקורה, והיו ערים להתפלל, אבל מעל הכל, אהבו איש את רעהו אהבה עזה. ואז יש כאן תמונה של מישהו, כתוב, כסוכנים טובים על חסדו הרב הפנים של אלוהים. בדיליץ' כתוב כגזבר. אתם יודעים מה זה גזבר? גזבר זה מי שהכסף אצלו של המושב, נכון? של המושב, של הקיבוץ, של ה... כן. גזבר זה מישהו שאחראי כאן, הסוכן של אלוהים, שקיבל מאלוהים מתמון, שקיבל מאלוהים חסד, והוא מחלק אותו. למה זה חשוב? למה ישוע מזכיר את זה כאן? וגם למה פטרוס, שכמובן למד את זה מישוע, וכתב את הדברים האלה, הוא גם מפיו שמע מרקוס את סיפורו של המשיח וכתב את הבשורה על פי מרקוס, שם מתואר להיות ערים ולהתפלל, אבל שניהם מדברים על אהבה, אז למה צריך ללמד מישהו לאהוב כאשר הקץ קרב? כי הנטייה הטבעית שלנו היא להיות אנוכיים. Self-centered. כאשר קשה לנו, כאשר יש אתגר, הנטייה הטבעית של המאמין היא לדאוג לעצמך, לפעול באינדיבידואליות, היא לאנוכיות, לדאוג לעצמי. ואלוהים הוא אהבה. אם אתה רוצה לחיות ברוח, אתה יכול לחיות ברוח ולהיות אנוכי? זה אפשרי? אני לא מאמין. כרוחו של ישוע תשפוך אותך על האחרים. מי היה חושב שלהיות מוכן וער זה לאהוב באהבת המשיח ולתת את חייך? אני אקרא רגע מקורינתים י' ג', אתם מכירים את זה. אני אקרא קודם כל כפי שכתוב, אחר כך אני אקרא את זה קצת אחרת. פסוק 4, פרק י' ג', קורינתים ראשונה, אהבה סבלנית, כלומר היא נושאת אחרים לאורך זמן. אהבה אוהבת לשאת את האחר לאורך זמן. כמה שהם מטורללים, וכמה שהם שונים ממך, וכמה שהם קשים. להפך, אהבה מחפשת את הקשה, והיא נושאת את האחר. היא נדיבה, היא נותנת את אהבת האלוהים, את הסבלנות, את הזמן. היא אינה מקנית. היא לא מתפארת ולא מתנשאת. היא לא נוהגת בקסות. היא לא דורשת את טובת עצמה. היא לא תרגז ולא תחשוב רעה. היא לא שמחה ברכילות ובעבלה, והיא לא שמחה, היא מכסה על הכל, מאמינה בכל, תקווה לכל, תסבול את הכל. לעומת זאת, האנוכיות, the self-centeredness, חסרת סבלנות. אין לך סבלנות לאחר. אלה, אם תרצו, המתכון לאהבה. וזה מה שעושה אותי מוכן. האנוכיות והאינדיבידואליזם שלנו וההתמקדות בעצמנו היא לא סבלנית. היא קצרת פיוזים. היא ממהרת לכעוס, היא ממהרת להאשים. היא לא נדיבה, היא מתקמצנת על אהבת אלוהים. היא לא תיתן לאחרים מה שלא מגיע להם. גם מה שמגיע להם היא לא תיתן להם. האהבה הזו, האנוכיות וההתמקדות בעצמנו, מן הסתם, תגרום לנו לקנא במישהו. היא לא שמחה שמישהו אחר מתברר, היא רוצה הכל לעצמה, היא לא יודעת לשמוח בחסד לאחר. היא מתנסית מעל כולם, היא מתפארת, היא מתרברבת, האנוכיות שלנו מביאה אותנו לחשוב שאנחנו יותר טובים ממישהו אחר.
אדם שחי בדברים האלה, תגידו מה שאתם רוצים, הוא לא מוכן לפתאומיות שישוע יבוא בה. אנוכיות נוהגת בגסות, בצורה לא מעודנת לאחרים. היא לא מתחשבת באחרים. היא אומרת דברים נוראים אחד לשני. האנוכיות לא יודעת מה זה אהבת אלוהים. האנוכיות לא יודעת לשתוק. האנוכיות דורשת רק את טובת עצמה. עכשיו, אף אחד מאיתנו לא נמצא לגמרי כאן או כאן. אבל יש סממנים, זה הבשר בעצם, זה העולם. האנוכיות מתרגזת. כשמישהו, באנגלית אומרים, rub her the wrong way, מתחככת בה בצורה לא טובה. האנוכיות כן חושבת רעה. היא לא שמחה באמת. במקום לחסות על הכל כמו אהבה, האנוכיות חושפת אנשים אחרים. מאשימה אותם. באנוכיות אין אמונה. האמונה מתקלקלת. היא לא יכולה להאמין בכל מצב. באנוכיות אין תקווה, ובטח אין כוח סבל לסבול. אחד מהדברים הגדולים של פרי הרוח זה סבלנות כלפי אחרים. להיות מסוגל לאורך זמן לשאת מישהו אחר, להתפלל בשבילם, להאמין בשבילם. האנוכיות תתמוטט. האנוכיות תתמוטט. אהבה לא. היא תמיד תהיה. ולא משנה, אתם תסתכלו על הפרק, אתם תראו שיש אנשים שיש להם אמונה לכל דבר, הם יכולים לדבר בלשונות, הכל רק אפס, כלום. כי זה הדבר. וזה הדבר שישוע אומר, יעשה אותך מוכן. זאת המשחה של רוח הקודש. אתה רוצה עוד מרוח הקודש? ככה. וזה הניצחון שלנו, וזאת המוכנות. אדם שער לאלוהים ומוכן לתת את חייו בשביל זה. לא בדברים גדולים. אני חשבתי קודם ששרנו, אתם יודעים, אנחנו כולנו חושבים על גבורה, להיות גיבור, אולי ראינו יותר מדי סרטים, אנחנו חושבים שננצח באיזה קרב, ואנחנו נצא ונציל מישהו בכביש או משהו, וכולם יסתכלו ויגידו, כל הכבוד. אתם יודעים מהי גבורה אמיתית? לחיות יום-יום באמונה, מבלי לראות, דרך הקשה, באהבה. זאת הגבורה האמיתית. זה הניצחון שלנו. ואני רוצה להגיד שזה גם הזמן של הניסיון שלנו, לעזור אחד לשני, לבוא ביחד אחד עם השני, להיות מעוניינים בקהילה ולהיות מוכנים באחר, ולאהוב, כי זאת ההזדמנות. אלוהים נותן לנו צ'אנס, זוהי חזרה לפני ההצגה הגדולה. מה שקורה כרגע הוא אפס לעומת מה שישוע דיבר עליו במתי כף דלת. מה יקרה אם אנחנו נחיה בזמן של מזמור 46? גם אם כל העולם יתחיל להתמוטט והערים ייפלו למים, זה יכול לקרות? כן. אני קורא בספר התגלות ואני משקשק. שליש מהאדם ימות? שליש מהחיות בים ימותו? חלק גדול מהעולם יישרף? זה לפני כל הסיפורים. ולכן הופתעתי, כי אני ער לדברים האלה, אני קורא במקרה גם בספר התגלות, אני קראתי את זה ואמרתי, לא יאמן. הדבר שאלוהים רוצה הכי הרבה, שהוא יודע שפשוט לחיות ברוח, אני יכול לקרוא לזה לחיות ברוח, זה ללכת איתו כשהצלב על גבי לאהוב,
זה הניצחון שלי. כשיש ריב בבית, אז יש אווירה, לא רק אווירה לא טובה, הכל מתנדנד, אבל אם יש מישהו שאוהב בבית, פתאום הכל נרגע והכל נהיה יציב, נכון? אהבת המשיח, זה לא דבר טבעי. ולכן פטרוס אומר פה, קץ הכל קרב. היו מפוחחים, בואו נתעורר. היו ערים להתפלל. לדרוש את האדון, לדרוש את דברו. וכן, אני יכול לבקש, אבא, למדני ומלא אותי באהבת המשיח לאחרים. תן לי עוד כדי שאני אוכל להיות סוכן טוב, גזבר שמחלק. כשיש איזה צורך, לא יודע, בקיבוץ, באים לגזבר, עושים זה, הוא נותן את הכסף. כשיש צורך למישהו, הוא בא אליך, נותן לך מרפק, מכאיב לך. אז אתה יודע, יש צורך. ואז אתה נותן לו חסד. זה לחיות ברוח, וזה חשוב כל כך בימים האחרונים. ובכן, אני רק אקרא לסיום את המילים של פטרוס, הם מדברים בעד עצמם. הנה קץ הכל קרב. על כן, היו מפוחחים, והיו ערים להתפלל. בראש והראשונה, אהבו איש את רעהו, אהבה עזה, כי על רוב פשעים תחסה האהבה. היו מארחים זה את זה בלי להתלונן. איש איש, כפי המתנה אשר יקבל ישרת בה בקרבכם, כסוכנים טובים על חסדו רב הפנים של אלוהים. באהבה אין פחד משום דבר, והיא מנצחת. הבה נלמד ונאמין למה שישוע לימד אותנו ונחיה בניצחון הזה. הללויה. אבא, תודה לך על הדבר. אני מבקש שתחיה את הדבר ותברך כל אחד מאיתנו לפי הצורך האישי שלנו. דבר אל כל אחד מאיתנו דרך הכתובים וכל מה שבמסר שהוא ממך. תן לנו שבוע טוב, מבורך, ותן לנו הזדמנויות לאהוב, אדוני. תן לנו הזדמנות לחיות באהבת המשיח כלפי אחרים ולנצח ולדעת, אותך, אדוני, ולהיות מוכן, ער לאלוהים בחיי היום-יום. זאת הגבורה שלנו. ברך כל אחד מאיתנו כך, בשם ישוע. אמן.